And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, that's my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. היה מסע מרגש, אנחנו גאים בכל מה שהצוות והשחקנים והאוהדים המדהימים שלנו, כל הליווי וכל המסע הזה היה מדהים, ואנחנו כולנו תפילה שנזכה לחוות חוויות כאלה גם בעתיד. תודה רבה. אני חושב שעשינו קמפיין מדהים באירופה עם תצוגות יפהפיות על הדשא, אבל התצוגות הכי יפות היו ביציעים. משבוע לשבוע זה נהיה יותר מרתק ויותר יפה ויותר יצירתי. אנחנו גאים שיש לנו קהל כזה ואוהדים כאלה, ובשבילנו הם מספר אחד בעולם, לא רק באירופה. השנה הצלחנו להביא אתכם עד ל-32 אחרונות בליגה האירופית. אנחנו כולנו תקווה ששנה הבאה נמשיך לליגת האלופות, ושאנחנו נייצג אתכם בכבוד, כי אתם עושים לנו המון כבוד. אני בטוח שתייצגו אותנו הכי בכבוד שיכול להיות. אוהב אתכם. רוצים רק להגיד לכם תודה מכל הלב שליוויתם אותנו במסע המטורף הזה. מקווה שתלוו אותנו גם שנה הבאה. כל האוהדים שתמיד באו ותמכו ודאגו להיות איתנו כשצריך, אני מודה לכם מאוד על המסע. היה מסע מדהים, הרבה ניצחונות וגם קצת הפסדים, אבל היה מדהים. תודה לכם, ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה בליגה. לכל האוהדים רצינו להגיד לכם תודה רבה על כל המסע שליוויתם אותנו באירופה. מקווים שהשנה נמשיך לשמח אתכם ונחזור על זה עוד פעם, וגם נשתדרג ונגיע אפילו יותר רחוק. Hi Ultras, I want to say I love you guys. I appreciate your support. Keep doing your thing. Trust me, this year we're going to give everything. You know, we love you guys, man. Thanks for your love. Hello to all the family of Beersheva. What's up? Hope you guys are good. Thank you for all the support. Thank you for all the love. Keep on supporting us, and we are going to make you guys proud. Thank you very much. You are welcome. You are welcome. Yes, sir. Still subside. I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, no, not me.